5 דברים שלמדנו על... השבוע למדנו שקריסטיאנו רונלדו הוא הכדורגלן הכי מרוויח בעולם ושני רק לפלויד מייוודר מבין הספורטאים. על פי המגזין פורבס, הפורטוגלי משלשל לכיסו $80 מיליון בשנה, וגם כאן משאיר למסי אבק העונה. למדנו שקבוצה תחתית שרוצה לשרוד בליגה חייבת חלוץ אמיתי. נראה כי אחרי 10 מחזורים אלצ'ה פגע בינגו בעמדה הזו. ג'ונטס הברזילאי שהגיע הקיץ מפסקרה כבש כמחצית השערים של קבוצתו העונה, כולל צמד בניצחון הביתי הראשון העונה מול אספניול. השבוע נוכחנו לגלות פעם נוספת עד כמה נאיבית הביאה ריאל של העונה. כמו מול ריאל מדריד, ברצלונה וסביליה, הצוללת הצהובה לא נפלה בהרבה מוולנסיה, אבל ירדה מנוצחת בפעם הרביעית העונה. למדנו שכדי לעצור את ברצלונה אפשר ורצוי להרחיק את הכדור לקרן. מתוך 96 קרנות שהרימה ברסה, אף לא כדור אחד תורגם לשער. לשם השוואה, ריאל כבשה 6 שערים ב-24 קרנות פחות, ואתלטיקו 7 שערים ב-64 קרנות. ולסיום למדנו שמעמדו של מאמן הכדורגל בספרד אינו שונה מזה שכאן. יגו בהרסת הידע כבר תקופה ארוכה, שבהנהלת סוסיידד מחפשים לו מחליף עוד בטרם פוטר. לא פלא שהקדנציה שלו בסן סבסטיאן הסתיימה בהפסד ביתי צורם למלאגה.